פרחית היקרה, תודה על 7 שנים שעבדנו ביחד צמוד, חנכת אותי בתחילת התפקיד, נתת לי ארגז כלים מדהים, אני מאחלת לך חופשת פנסיה מדהימה, שתצליחי לכבוש את העולם, אוהבת המון, תודה, שי. פרחית, שיהיה לך המון בהצלחה, אוהבת אותך, יאללה תפרחי ותעלי. פרחית יקרה, הקמת ופיתחת חווה חינוכית, חקלאית לתפארת, גידלת דורות של תלמידים בשמחה וביצירתיות, אפשרת לאנשי הצוות שלך לגדול, לצמוח ולהתפתח, ואני בטוחה שגם בכל מה שתעשי בהמשך, תמשיכי להצמיח ולפרוח ולהפריח. המון הצלחה, מתגעגעת אלייך. פרחית יקרה ואהובה, הגיע הרגע והנה את מסיימת שנים של עשייה ברוכה, של חינוך ושל השראה ושל דוגמה אישית ושל ניהול חווה וממש יצירה וחדשנות והבאת בשורה לעמק המעיינות. ותודה על כל השנים ועל השותפות במובילי חינוך, ותמיד שמחתי לראות אותך ותמיד היה לי כיף לדבר איתך. אני חושבת שיש לך חוכמת חיים וניסיון וקילומטראז' שיש מה ללמוד ממנו, ואני מאחלת לך שכל הסל הזה שצברת במהלך החיים, תוכלי ככה לקחת איתו להמשך, לפנסיה, בבריאות איתנה, ושתמיד תהני ותשמחי כמו שאת יודעת בבריאות הנפשית שקיימת בך. זהו, אוהבת אותך ומאחלת לך בהצלחה רבה רבה. פרחית היקרה, שאני חושב שאומנם בתור מנהל מקביל, אני מכיר אותה יחסית מעט זמן, אבל מכיר אותה. בכל דרכיך דאהו והוא יישר אורחותיך, זה פרחית. שיהיה לך רק טוב דרך צלחה. כן. פרחית, ספרי איך מהפרח בא הפרי, ואת לא פרח, את תפרחת. את את החווה פה מפתחת, ראי יצר פה יש מאין, לראש, ללב, חווה שובה כל עין, חווה בעדן, זו פרחית. גן העדן מבראשית, ואנחנו לך אדם, ואנחנו אדמה, יצרנו יחד מלהדם חלקת אלוה מדהימה. גאה הייתי להיות אחד מחיילייך, מרים כוס יין לחיים ולהמשך הצלחותייך. מבראשית ועד דברי הימים, הנבואות וחלומות שמתגשמים. לפרחית, הכרנו לפני הרבה שנים, היינו ביחד בחוות עדן, ברצוני לומר לך שהיה לי כיף איתך, בחווה, בשתילות, ביחד עם הגרעין של 3 המוסקטריות שלי, ביחד עם יוסי רופזן, שעשינו הרבה דברים כמו הבוס וחזרנו מלוכלכים. למדנו איך שותלים, היו לנו הפסקות בוקר בחווה. למדנו על החתקונית של הדקל, למדנו על התמרים, היה לי כיף מהחוויה שלי איתך, שתזכרי שאני אמשיך לאהוב אותך. את היקרה לי הכי בעולם ממני, מירית רגב. פרחית אהובה, בהצלחה בהמשך, אוהבות אותך מאוד. פרחית היקרה, ראשית רוצה אני להודות לך על שניתנה לי הזכות והכבוד לעבוד בפריסתך ובניהולך המקצועי והמצוין. בחוות עדן, פרויקט אותו ייסדת וניהלת, עם פרישתך השמיים הם הגבול. אסיים בברכה, כל שתבקשי לו יהי, אמן. פרחית, אני רוצה לומר המון תודה על כל השנים האלה בחוות עדן. אני חושב שאת בכלל וצוות החווה שותפים מלאים בשילוב המשלב. אני חושב שאת כמנהלת, כמובילה, תמיד ידעת לראות את הדברים לא רק מלמעלה אלא גם לרדת לפרטים, לדאוג לחבר'ה של השילוב, להכיר כל אחד, לחשוב מה הוא צריך, מה יקדם אותו, לראות איך הוא יכול למצות את הפוטנציאל שלו.
החבר'ה שלנו תמיד מרגישים בחווה בבית, תמיד מרגישים שהם שותפים מלאים בחווה, ובאותו אופן גם אתם שותפים מלאים בתוכנית. אז פרחית, תודה רבה, הצלחה גדולה בהמשך. פרחית היקרה, תודה מעומק הלב על הקמת חווה בעדן, המרחב החינוכי הקסום שהקפיץ את איכות החינוך בעמק. אני מאחל לך הצלחה בהמשך דרכך, ולנו שנשכיל לשמור על האוצר שהפקדת בידינו. פרחית אהובה, זמן לברך אותך, לאחל לך, שיהיה לך הכי טוב. יוצאת לדרך חדשה, אני רוצה לומר לך שאני אוהבת אותך, מעריכה מאוד. בנית והקמת חווה לתפארת, ויש לך הרבה במה להתגאות. ועכשיו, צאי לדרך, לנוח, ליהנות, לבלות, לעשות את כל מה שאת אוהבת, בבריאות טובה, עם המון שמחה בלב, ורק דברים טובים. אוהבת אותך המון המון. פרחית יקרה, עם פרישתך לגמלאות, אני מבקשת להוקיר לך תודה עמוקה. תודה על הקמת חווה לתפארת. חוות עדן הוקמה בזכותך. חוות עדן פורחת בזכותך ובזכות הצוות החינוכי. הטמעת בתוך החווה עבודות חקר, חקלאות ומדייקת, והבאת רעיונות נפלאים לחווה. התלמידים אהבו מאוד להגיע לחווה, וגם המורים שליוו את התלמידים נהנו מעבודה המדהימה שעשית יחד עם הצוות בחווה. תחסרי לי מאוד מאוד, אני מאחלת לך הצלחה רבה בהמשך הדרך. יחסרו לי מכנסי החקי שלך, כובע המדהים שלך, וכמובן הצחוק שלך והאהבה שלך לחווה. תהיי בקשר, אוהבת אותך מאוד ומוקירה את פועלך. פרחית, שיהיה בהצלחה בהמשך הדרך, אוהבים אותך מלא, מתגעגעים אלייך, מחכים לסיור בבית שאת חייבת לנו. זה שאת פורשת עכשיו מהחווה, מה שאתה אומר שאת חייבת לנו יותר, אנחנו אוהבים אותך מלא, מחכים לראות החיוך הקורן שלך שתמיד היה מופיע, וזהו, נגמר לי 15 שניות, אוהב אותך מלא, ביי.